לא מספיק. ביום הכיפורים אנחנו מבקשים גם טהרה. אנחנו מבקשים גם לבנות את הקומה של הנפש, של הנשמה, את אותו עולם פנימי. יכול להיות אדם שהוא שומר תורה, הוא מתוודה ביום הכיפורים, הוא אומר חטאנו, הוא אומר לפני השם תתארו, אבל הוא לא עובר תהליך אמיתי של טהרה. הוא לא באמת הגיע לפני השם. הוא לא נכנס לפני ולפנים. העבודה שלו היא חיצונית. הוא לא באמת נקי כפיים, עובר לבב. היו גם ימי כיפורים שחוט השני נשאר חוט השני, כי העבודה הייתה חיצונית. ויש לנו ביום הזה עזר אלוקי מיוחד. ביום הזה הקדוש ברוך הוא מרים אותנו אליו. הוא מולך עלינו בכל הכוח. תפקידנו לפקוח את העיניים. על הפסוק בזאת יבוא אהרון אל הקודש, הרי עיקר העבודה, נפגוש אותה בתפילת מוסף בעזרת השם, עיקר העבודה ביום הכיפורים היא עבודת הכהן הגדול. יש בה כמה תהליכים, יש את הקטורת שהיא בקודש הקודשים, יש את הזעת הדם, דם הסעיר, שהיא באה לחפר על תומת מקדש וקודשיו, ויש את הסעיר המשתלח שהוא מחוץ לקודש. יש כאן יסוד גדול. זה מתחבר למה שאמרנו עד עכשיו. התיקון, הטהרה, סדר הכפרה מתחיל מבפנים. קודם כל צריך לחפר על תומת מקדש וקודשיו. הנפילות, העיוותים שאתה רואה בחוץ, סעיר המשתלח זה ביטוי לעבירות הקשות. עזות ורשעות וכל הכוחות, חזל אומרים שזה נותנים את זה לשטן וזה כנגד עשיו, זה ביטוי לכל המידות הקשות והרעות, לכל החטאים שאנחנו פוגשים בעולם החיצוני. איך אתה יכול לנצח את כל העולמות החיצוניים הללו? אתה קודם כל בודק את המקדש. איך מתנהגים האנשים שבמקדש? זה מתחיל מתומת מקדש וקודשיו. לפני שאתה מטהר בחוץ, אתה צריך לעבור תהליך של טהרה פנימית. התיקון והקלקול מקורם לא בחוץ. זה מתחיל מבפנים. היום יודעים את זה גם בפסיכולוגיה, שאדם נשבר חיצונית כשהוא שבור פנימית. אתה יכול לשלוט באדם אם אין לו אופי, אם אין לו עולם ערכי מסודר, אם אין לו מטרה ברורה. הקלקול לא מתחיל מבחוץ. אין דבר כזה קלקלו אותי. יש דבר כזה. אבל אפשר לקלקל רק אם יש ריקבון פנימי. רק אם יש חולשה פנימית. תהליך הטהרה הוא מתחיל מהקודש פנימה, מהמקדש. צריך לבדוק. קודם כל הכהן וכיפר בעדו ובעד ביתו, אחרי זה בעד אחיו הכהנים, אחרי זה בעד כל הקהל. זה מתחיל מהכהונה, זה מתחיל מהאריסטוקרטיה הרוחנית, זה מתחיל מבית המדרש, ולא לחינם. כשהגמרא מדברת על ארבעה חילוקי כפרה, היא מציינת את החטא הנורא ביותר, המדרגה הגבוהה ביותר של החטא, המסוכנת ביותר. יש לנו עשה, יש לנו לא תעשה, יש לנו קריטות ומיטות בידין. עשה, תשובה מכפרת מיד, לא תעשה, תשובה ויום הכיפורים, קריטות ומיטות בידין, תשובה, יום הכיפורים ואיסורים, ויש לנו חילול השם. שלא מספיקה תשובה, יום הכיפורים גם לא, גם לא איסורים, עד תמותון, רק יום המיטה מכפר. חילול השם בדרך כלל שייך לאנשים
שהם קרובים אל השם. התיקון מתחיל מבית המדרש וגם הקלקול. אין הכוונה שהבית המדרש מקלקל, אלא אם אתה לא ניגש נכון אל הקודש, אם אתה לא מספיק מחויב אל הקודש, אם הקודש לא נבנה כצוק איתן, אם היסודות של הקודש הם לא איתנים, אז המגדל לא יחזיק מעמד. בונים מגדל מבית המדרש, בונים גבורה מהקודש פנימה. ולכן עיקר הטהרה ועיקר הכפרה מתחילה מבית המדרש, ועיקר האחריות ביום הגדול והנורא הזה על הטהרה ועל הכפרה מתחילה מאיתנו. ולכן מזהירים את הכהן הגדול, וכל אחד בתפילת מוסף כשהוא שומע את האזהרות לכהן הגדול הוא צריך לעמוד במקומו. אנחנו חיילים של הכהן הגדול. אישי כהן גדול, תבדוק את עצמך, שמה אולי משהו לא קשורה. כפרתנו תלויה בך. וכשאנחנו ניגשים נכון ליום הגדול והנורא הזה, אז אנחנו עוברים את התהליך של לפני השם תתארו. אנחנו חוזרים אל נקודת האמת. אנחנו מתחברים חזרה, ומה שמתאר אותנו זה המקווה האלוקי. אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים? מי מתאר אתכם? אביכם שבשמיים, שנאמר וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, ואומר מקווה ישראל השם. מה המקווה מתאר את הטמאים? אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. זאת אומרת שישנם כמה משמעויות לביטוי לפני השם תתארו, והם לא סותרים אחד את השני. כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. אומרת המשנה, עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר. אתה צריך לתאר את עצמך, אתה עומד לפני השם, תתארו, תתאר את עצמך, ואז יום הכיפורים יכפר. מה שאומר רבי עקיבא זה, מה מתאר אותך? בסדר, עכשיו עשית תשובה, אבל עכשיו צריך מקווה. מה המקווה? אחרי שהסרת את החציצות, מה המקווה שמתאר אותך? לפני השם תתארו. העמידה לפני השם היא המקווה. יש כאן הערה של רבי אלעזר בן עזריה. דרש רבי אלעזר בן עזריה, זה לפני הסיפה, מכל חטאותיכם לפני השם תתארו, עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר. לאור דבריו של רבי אלעזר בן עזריה, הגמרא בסוף יומא מטפלת בסוגיה כיצד האדם צריך לפייס את חברו. מי שלומד שיחות הרב צבי יהודה, וכדאי מאוד ללמוד שיחות הרב צבי יהודה לעשרת ימי תשובה, עיקר השיחה שלו היא על שמירת הלשון, על תיקון הסדרים החברתיים. והוא חוזר על זה ומפרט, ובסוף דבריו הוא כותב, עכשיו עכשיו, לא מחר, לא מחרתיים, צריך לפייס. זה לא סתם סליחה סליחה, זה לא מחילה מחילה, זאת לא אמירה של החזן בערב יום הכיפורים, רבותיי תמחלו זה לזה, ואתם אומרים, ואנחנו אומרים מחלנו.
יש כאן סדר עמוק של התפייסות. אתה צריך להביא את החבר שלך, את המורה שלך, את השכן שלך, את זה שפגעת בו, אתה צריך להביא אותו למצב של התפייסות, כמו שהיה לפני, בלי קפידות. הראש מביא שיש פה שתי טעמים, לא רק מצד הכפרה, אלא יש פה גם דברי חז"ל שהשטן רואה שאנחנו דומים למלאכי השרת. אנחנו כולנו עומדים בתפילה כמו מלאכי השרת, אנחנו לא אוכלים ושותים כמו מלאכי השרת, וגם אין בינינו קנאה, אין בינינו שנאה ביום הזה. רב צבי יהודה מפרט שמה, צריך לבקש סליחה אחד מהשני, צריך לפייס אחד את השני. אם לא, יש חציצה. לדעת חלק מהפוסקים, אם לא מתקן עבירות שבין אדם לחברו, גם עבירות שבין אדם למקום. אני הייתי רוצה לסיים, הייתי רוצה לסיים בגמרא שהיא מאוד תמועה, היא מאוד קשה, היא מאוד מזעזעת. לפני כן אולי אנחנו רואים שחז"ל כשהם ראו בעצם מה מוליד התהליך הזה, ההכרה הזאת, ההבנה מה קורה לנו בעשרת ימי תשובה, אנחנו רואים שגדולי ישראל היו הולכים לפייס את מי שחטא כנגדם. הגמרא מספרת על רבי זיירא שהלך והראה את עצמו כלפי האנשים שפגעו בו כדי שיבקשו את מחילתו, והסיפור המפורסם על רב שהלך לאותו טבח, לאותו קצב שהסתכסך איתו, חיכה לו עד ערב יום הכיפורים, הוא ראה שהוא לא בא, אז הוא הלך להתראות לפניו, אולי הוא יחזור בתשובה. ואומרת הגמרא שבסופו של דבר אותו קצב נזף ברב, אמר לו זיל, תלך מפה, אין לי עסק איתך. ואז תוך כדי שהוא חתך את הבשר קפצה עצם וקיפדה את חייו. למה רב הולך אליו? למה רבי זיירא הולך לגרום לאלה שחטאו כנגדו להתפייס איתו, לבקש סליחה? אנחנו כל שנה לומדים את הנבואה, את הפרק המופלא על דוד, אביגיל ונבל. אותו פרק קורה בין כסה לעשור, בעשרת ימי תשובה. דוד הולך לנבל, שולח את נעריו לנבל, מבקש מנחה, תמורה על השמירה שהוא שמר על נעריו. נבל הקרמלי, שהוא קליבי, לדעת הרלב"ג, הוא מתנהג כמו כלב, תכונתו של הכלב, שהוא שומר גם את האוכל שלו רק לעצמו, גם מבני משפחתו, הוא מתפרץ בחוצפה כלפי דוד, ואומר מי דוד ומי בן ישי, ודוד חוגר חרבו אחרי שהסנדרין חוגרת את חרבם, ומדנים אותו למיטה כמורג במלכות, ודוד המלך יוצא להרוג אותו, ואומר אפילו משתין בקיר לא יישאר שם. ובדרך עוצרת אותו אביגיל, והיא אומרת לו, אל תעשה את זה, אתה עובר על איסור, הוא לא מורד במלכות, עוד לא יצאתי בך בעולם, אתה עדיין לא המלך בפועל, אתה המלך הנבחר. תדמיינו לעצמכם 600 פרשים, דוד המלך באמצע דהרה, איזו אישה עומדת ואומרת לו, עצור, אתה עלול לרצוח. ובמקום להגיד לחיילים שלו, תחסלו אותה, הוא מקשיב לה,
את צודקת, עצרת אותי מבוא בדמים. אז דוד עושה תשובה, בעשרת ימי תשובה. אביגיל בא להציל את דוד, היא אומרת לו, עזוב את נבל, כי נבל כשמו כן הוא, נבל הוא, נבלה עמו, אני באתי להציל את מלכותך, גם היא עושה תשובה. אבל נבל, כשהוא שומע שדוד רדף אותו, כתוב שהוא נבהל. כשאביגיל מספרת לו מה היא עשתה, שלקחה את המנחה, והיא הצילה אותו, לקחתי לו במקומך אוכל, חמש צון וצימוקים, ורשי אומר שהוא נבהל, שהוא חלה. ממה הוא נבהל? ממה הוא חלב? אומר רשי שנצטער על המנחה שהובאת לדוד. זאת אומרת, בא אליך המלך, מלך ישראל הוא בא אליך, הוא בא לתקוף אותך, אומרים לו עצור, הוא עוצר, זה צריך לעשות לך משהו. תגובה כזאת גורמת למוות. רב ורבי זירא הם הולכים לפייס את חבריהם, כי הם רואים את ההתנהלות האלוקית בעשרת ימי תשובה. בעשרת ימי תשובה הקדוש ברוך הוא בא אלינו. הקדוש ברוך הוא דופק על שערי הלב, אומר התומר דבורה, ואומר שובו בנים שובבים. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו אומר לנו, חטאתם, בואו אני מנקה אתכם, תיכנסו למקווה, אני מטהר אתכם. אז גם רב אוחז בהנהגה האלוקית והולך לפייס את חברו. מי שלא נמצא שם הוא עלול לקפד את חייו, כי אם אתה עכשיו מול כל העוצמה הזאת של מלכות השם, אם יום הכיפורים מגיע ואתה נשאר בקטנות שלך, זה הורג, זה מקפד. אם אתה ממשיך להתנהג בצורה חשוכה מול האור האלוקי, זה מסוכן. אני רוצה לקרוא את הגמרא בכתובות על הנקודה הזאת. הגמרא מאוד מוזרה, מאוד קשה, מאוד מזעזעת, אבל היא מחנכת אותנו, היא בונה בנו הבנה מאוד מאוד יסודית. הגמרא מספרת על רב רחומי. רבי מאיר היה אומר שהשם גורם. רחומי, רב רחומי, הוא היה תלמיד חכם, הוא היה גם כנראה אדם מאוד רחמן, הוא היה אדם מאוד רגיש, הוא היה אדם מאוד סובלני. בזמנם, כשאדם היה מתחתן, הוא היה קובע עם אשתו את זמני המפגש ביניהם, אחת לשבוע, או אחת לחודש, או אחת לשנה, או אחת ל-13 שנים. הם סיכמו ביניהם, רב רחומי ואשתו, שהוא בא לבקר אותה בערב יום הכיפורים, פעם בשנה. פעם בשנה הוא בא לביתו בערב יום הכיפורים. סתם, תמוע. דווקא ביום הזה אתה בוחר. יום שאדם צריך להתקדש ולהתאר ולהזדקך. אתה בא לאשתך, לביתך, כן, כדי לפגוש את השם, זה צריך להיות קודם כל בן אדם לחברו. מי שהוא לא בן אדם לחברו, הוא גם לא יעמוד לפני השם. אולי הוא עומד לפני, אבל לפני עצמו. אז רב רחומי, הווה שכיח כמד רבה במחוזה, הוא למד תורה אצל רבה במחוזה, הווה רגיל דאהבת לביתה כל מעל ליום הכיפורי. הוא היה בא כל ערב יום הכיפורי. יום אחד משחתי שמעתה. הגיע ערב יום הכיפורי, למד סוגיה מאוד חשובה, ולא שם לב שהזמן חולף, שקע עמוק עמוק בסוגיה. הווה מסחיה דויטו, הייתה מסתכלת.